קיוטו היא עיר מעניינת עם המון דברים לחוות ולעשות, אבל אם יש לכם רק כמה ימים לטייל בה, מומלץ לחלק אותה לאזורים וככה לחסוך זמן על מעברים מיותרים. המסלול של היום ייתן לכם טעימה מושלמת מצידה המזרחי של העיר, עם טבע, תרבות, היסטוריה ונופים מהפנטים. בואו איתי למסלול רגלי של יום אחד שמתחיל בגינקקוג'י, מקדש הכסף, ומסתיים בקיומיזודרה המרשים. נעבור במקדשים, שבילים עתיקים ונופים יפנים קלאסיים. אז בואו נתחיל. את הבוקר אנחנו מתחילים במרכז העיר קיוטו עם נסיעה של כחצי שעה באוטובוס לכיוון צפון מזרח העיר. התחלנו עם גינקקוג'י, או מקדש הכסף, שנמצא בצפון מזרח קיוטו. למרות שמו, המקדש מעולם לא צופה בכסף, אבל היופי והאסתטיקה שלו מרגישים יוקרתיים בכל מובן. זהו מקדש זן שהוקם במאה ה-15 על ידי השוגון אישיקאגה יושימאסה, בהשראת מקדש הזהב. הדבר הבולט בגינקקוג'י הוא לא רק המבנה הראשי עם גגוע מיוחד, אלא דווקא הגן שמסביבו. יש כאן גן זן מינימליסטי עם חול לבן שמסודר למופת, לצד בריכות, מפלים קטנים וצמחייה ירוקה שמשרה שלווה מוחלטת. שביל פנימי מוביל לתצפית יפהפייה על כל המתחם ועל העיר קיוטו, ומרגישים איך המקום כולו מעוצב בצורה מדויקת כדי לעורר מדיטציה ושקט פנימי. התחלה אידיאלית ליום רגוע בקיוטו. מהיציאה של גינקקוג'י התחברנו לדרך הפילוסופים, שביל הליכה נעים שעובר לאורך תעלה קטנה ומובילה דרומה. הדרך קיבלה את שמה מאחד הפילוסופים היפנים המוכרים, קיטארו נישידה, שנהג להרהר כאן בשיטותיו. זה לא רק שביל, זו חוויה שלמה. יש כאן אווירה פסטורלית עם עצים שתלויים מעל המים ויוצרים צל רך, במיוחד בעונות המעבר. לאורך הדרך פזורים בתי תה מסורתיים, גלריות קטנות, חנויות עבודות יד ונקודות עצירה לצילום. זו דרך שמאפשרת להאט את הקצב, לנשום וליהנות מהרוח של קיוטו הקלאסית. בקצה הדרך מחכה לנו נאן זנג'י, מקדש זן גדול ומכובד עם היסטוריה עמוקה. כבר בכניסה לא תוכלו לפספס את שער הסנמון העצום, מהשניים הגדולים בקיוטו. הטיפוס הקצר לראש השער ייתן לכם תצפית מדהימה על כל העצים שמסביב, בעיקר בתקופת השלכת. בתוך המתחם תמצאו אולמות עץ עתיקים, מסדרונות שמובילים בין גנים מסורתיים ובריכת מים שקטה שמשתקפת עם השמיים. המקום הזה פחות מתואר ממקדשים אחרים בעיר, וזה מאפשר להרגיש את האווירה האותנטית והמרגיעה שלו. מכאן המשכנו רגלית להיאן שריין, מקדש השלום. זהו מקדש שנבנה ב-1895 כדי לציין 1100 שנים להקמת קיוטו. המקדש שונה מאוד בסגנון שלו מהמקדשים שראינו קודם. הכל כאן גדול, פתוח וססגוני. הכניסה נעשית דרך שערי טורי ענקיים בצבע אדום כתום שמופיעים כמעט בכל צילומים של המקום הזה. מדי פעם מתקיים שוק יד שנייה מהמם ברחבת הכניסה, כך שתוכלו להביא אתכם המון מזכרות הביתה. בתוך המתחם תמצאו חצר עצומה בגודלה ומבנה עץ בסגנון קיסרי, אך גולת הכותרת היא הגן שבחלק האחורי. גן רחב ידיים עם בריכות, שבילים מתפתלים, קשרים יפנים מסורתיים ואווירה שלווה. הכל מסודר ברמה כזו שכל פינה היא פריים מושלם לצילום. אם אתם חובבי צילום או פשוט רוצים להירגע באמצע היום, זה המקום. המשכנו את דרכנו לכיוון פארק מרויאמה, אחד הפארקים המרכזיים בעיר. זהו מקום אהוב במיוחד בתקופת הסאקורה, פריחת הדובדבן, אבל גם בקיץ ובסתיו הפארק מלא חיים. יש כאן שבילים מוצלים, בריכות קטנות, פסלים מסורתיים ואפילו כמה דוכנים עם אוכל רחוב מקומי. ביציאה מהפארק בולטת פגודת יסאקה, מגדל פגודה בין 5 קומות שמתנסה לגובה באזור המסורתי הזה. הפגודה היא אחת האיקוניות של קיוטו, וכשמסתכלים עליה מאחד הרחובות הצרים שמובילים אליה, במיוחד לקראת שקיעה, התחושה היא כאילו חזרנו מאות שנים אחורה. ולבסוף, לאחר הרבה שעות של הליכה, הגענו לקיומיזודרה. לא משנה כמה מקדשים ראיתם לפני, זה יהיה ההיילייט של היום. המקדש יושב על מדרון הר ומוכר בזכות מרפסת העץ הענקית שתלויה מעל העמק, ונותנת תצפית מדהימה על קיוטו. המקדש עצמו נבנה ללא שימוש במסמרים, הישג הנדסי של ממש, ובסתיו הוא מתמלא בעלי שלכת אדומים, ובאביב כמובן בפריחת הדובדבן.
האזור שסביבו מלא סמטאות עתיקות, חנויות קטנות, דוכני מאכלים מסורתיים וממתקי מאצ'ה. זו דרך מעולה לסיים את היום, עם נוף בלתי נשכח, אווירה של פעם, ואולי אפילו תה חם או כדור גלידה יפנית לסיכום מתוק. קיוטו היא עיר של רוגע, תרבות והיסטוריה, ואם יש לכם זמן מוגבל לטיול, המסלול הזה ייתן לכם הצצה למיטב שלה, מהיופי המדויק של מקדשי הזן ועד לפארקים, הפגודות והסמטאות הציוריות. המסלול הזה לא דורש מאמץ מיוחד, לא תכנון מסובך והוא מלא ברגעים שאפשר לעצור, לנשום וליהנות. וזה אולי מה שהכי יפה בקיוטו, היא לא ממהרת לשום מקום.